הכנה לשינה. הרבש, מאמר 36, 1986. הכנה לסליחות מהו. כיוון שאין לו הרגשה בגדלות השם, ומשום שאין הוא יודע איך להעריך את הכבוד שמיים, ולא לפגוע בו, אי לזאת, הוא מבקש סליחה מהשם, שיעזור לו, שייתן לו כוח לקבל על עצמו את עול מלכות שמיים, למעלה מהדעת. היינו, שיהיה לו כוח התגברות ולהתחזק באמונת השם.